מחיים. מה אתה עושה? אני עוזר אישי של ניסים. אז מה אתה עושה? תחזור לעניינים שלך. מה אתה עושה? כרגע בעיקר הלכת שחקנים. למה ניסים מקשיב לך? זה לא קורה לתקרובות. זה קרה עכשיו. אני לא חושב שבאמת תקשיב לי. באמת? שדעתי הוא יקשיב יותר לי על ייצור. מי אתה? קוראים לי חיים גלוס. מה קרה שם? לא אמרו לי מה אתה רוצה לדעת. אני שואל אותך מה אמרת למזרחי. מזרחי. אמרתי לו שאני אוהב את ברקוביץ'. למה? בטח מאותם הסיבות שאתה אוהב אותו. כלומר? לא מעריכים אותו מספיק. זה החכם שהתעניינת בו. מה לא מעריכים בו בדיוק? איפה שירתת? במודיעין. שונא מודיעין. למה? לא חשוב. חיים, מה למדת? כלכלה. אז מה מביא אותך לעולם הכדורסל? אני אוהב כדורסל. תגיד, סתם מתוך סקרנות. למה היית זהיר שם כל כך? כי אני עובד בשביל הקבוצה השנייה. אני יודע. אני גם אדם הראשון מעולם הכדורסל שאי פעם דיבר איתך כל כך הרבה זמן, נכון? תגיד. למה ברקוביץ' לא מאורך מספיק? זה לא משהו שקל לי להסביר. באמת? למה זה? אני לא חושב שאנחנו מסתכלים על כדורסל באותה צורה. אתה נמצא שם כל החיים. יש נקודת מבט חדשה. חיים, פשוט תגיד את זה, אני לא הולך להרביץ לך. פשוט תגיד את מה שחלמת להגיד לבוס הגדול. החשיבה בכדורסל פרימיטיבית. לי יש הסתכלות מדעית על המשחק הזה. תמשיך, חיים. בכדורסל יש כשל מערכתי בהבנה של כל מה שקורה שם. זה גורם לכל מי שמנהל את הקבוצות הגדולות להעריך את השחקנים שלהם ולנהל את הקבוצה בצורה לא נכונה. הם עדיין שואלים את השאלות הלא נכונות. המנג'רים חושבים במושגים של רכישת שחקנים. מצטער. חיים, אל תתנצל מה שאתה מאמין בו. המטרה לא צריכה להיות קניית שחקנים. מה שאתה רוצה זה ניצחון. כדי לקנות ניצחון, אתה צריך לקנות נקודות. אתה מנסה להחליף את עודד אוחיון. בא לי גרוע עם אוחיון כוכב ששווה 200 אלף לעונה. כשאני מסתכל עליו, אני רואה ליקוי בהבנה של איך עושים נקודות במשחק. ממוצע חסימות שלו חסר כל משמעות. מה שמעניין, זה ממוצע הקליעות ב-2010. 32.4%. שזה 10%. פחות מהממוצע של הליגה. ב-17% פחות מהממוצע של ברקוביץ'. נכון, הוא חוטף לך כמה כדור במשחק. אבל אתה צריך להצליח 70% מהזמן כדי לעשות בזה נקודות. ב-2010 הוא עולה לך בנקודות. הוא גם לא שווה את ה-200,000 שהשקיעו עליו. אתה צריך לשמוח שהוא בחוץ. זה פותח לך הרבה אפשרויות מעניינות. קראת במקרה היום מדור הכדורסל? כן, זה לא רעיונות חדשים. חלק מהם ידועים כבר 20 שנה. חיים, אז אם זה ידוע כל כך הרבה זמן, למה אף אחד לא מיישם אותו? זו שאלה הרבה יותר קשה מאיך מנצחים בכדורסל.